ברצוני לעשות הקלטה לחברים ולתלמידים בארץ ישראל. אני פה בגלות כבר כמעט חצי שנה, יותר, למעלה מחצי שנה, ורציתי להגיד לכם דבר חשוב. רוב האנשים, רוב היהודים שגרים בברוקלין היו שמחים לעלות לארץ ישראל ורוצים לעלות לארץ ישראל ומחוברים בנשמתם עם ארץ ישראל. אין ספק שלא זו בלבד שאנחנו יהודי הגלות יודעים שיש מצווה לגור בארץ ישראל, אלא שגם יש לנו חיבור עמוק עם ארץ ישראל אף פי שאנחנו גרים פה בגלות. ולפיכך יש לכם לתמוע מדוע אנחנו גרים פה, והתשובה היא פשוטה: בגלל שרוב האנשים שגרים בארצות הברית, למרות שזה קשה, עובדים קשה, יש כל מיני אתגרים, אבל ברוך השם, פה, אם עובדים קשה, אפשר לפרנס את המשפחה. ואילו במדינת ישראל, בגלל כל מיני סיבות שקשורות עם המנהיגות בארץ ישראל, הם לא יכולים לגור בארץ ישראל. רוב רובם של היהודים האמריקאים שעלו לארץ חזרו לגלות. מדוע? רוב רובם, זה כאילו זה בדוק, סטטיסטית, היוצאים מהכלל הם אותם יהודים שמתפרנסים לא מהארץ, אלא מתפרנסים מהגלות. אותם יהודים שיכולים לגור בארץ ישראל ולפרנס את עצמם מהגלות, אותם יהודים יכולים להישאר בארץ, אבל אלה שצריכים לפרנס את עצמם בארץ ישראל לא יכולים לפרנס את עצמם בארץ ישראל. ורוב רובם, סטטיסטית, חוזרים. והשאלה היא למה? עורך דין שעובד בארצות הברית, עובד קשה, עובדים קשה, אבל יש אפשרות לעבור את החודש, ואפילו יש אפשרות לשים טיפה כסף בצד, ויש אפשרות לקנות צרכים בסיסיים. ואותו עורך דין שהיה עובר לסינגפור, אותו סיפור, הוא יוכל לעבור את החודש ולחסוך כסף. היה עובר לגרמניה, כן, אותו סיפור, יש אפשרות, יכול לפנץ את עצמו ולעבור את החודש. היה עובר לקנדה, למונטריאול, לטורנטו, להונג קונג, לכל מקום, כמעט כל מקום בעולם המערבי, יוכל לפנץ את עצמו ואפילו לשים קצת כסף בצד. כלומר, עובדים קשה, עובדים קשה. אבל המערכת הכלכלית, שמערכת הכלכלית כמובן זה הממשלה קובעת את המערכת הכלכלית, בסופו של דבר מאפשרת לאנשים לעבור את החודש ואפילו לחסוך כסף. המדינה היחידה בעולם המערבי שאני מכיר, ואם אני טועה, יכול להיות שיש עוד מדינות, אני לא עשיתי סקר עולמי, אני מדבר על מה שאני מכיר. אני מכיר באירופה, אני מכיר בארצות הברית כמובן, בקנדה, בכל מיני מקומות בעולם. המדינה היחידה שמונעת מאנשים שרוצים לגור בקרבה, שמונעת מאותם אנשים לפנץ את עצמם, זה מדינת ישראל. זה דבר חשוב, צריכים להבין את זה. אנשים רוצים לעבור לארץ, רוצים לעלות לארץ, אבל הממשלה מונעת מהם. הממשלה שיושבת היום בירושלים, היא מונעת מהיהודים
לבוא לארץ ישראל ולהשתקע בקרבה. ומדוע? אין לי תשובה. מדוע יהודי יכול להצליח בכל מקום בעולם, יכול לעשות כסף? ואולי תגידו, כבוד הרב, רק שנייה, הייטק. בארץ מי שעובד בהייטק עושה הרבה כסף. זה נכון. אמת. מי שעובד בהייטק בארץ עושה הרבה כסף. ומי שעובד בהייטק בכל מקום בעולם גם עושה הרבה כסף. כלומר, זה שבמדינת ישראל אנשים שעובדים בהייטק יכולים לפרנס את עצמם, זה לא דבר מיוחד. בכל מקום בעולם המערבי, אדם שעובד בהייטק יכול לפרנס את עצמו ולעשות הרבה כסף. השאלה היא למה אנשים שעובדים בתחומים אחרים לא יכולים לפרנס את עצמם ולא יכולים לעבור את החודש, אלא אם כן הם מפרנסים את עצמם על ידי שהם עובדים במקום בחול. מדוע לא יכולים להצליח בארץ? אני לא מדבר על ישראלים שנולדו בארץ, לא מדבר על ישראלים. ישראלים שנולדו בארץ, ישראלים שזה דור שני בארץ, בצורה זאת או אחרת, הם יכולים לסבול את המערכת הממשלתית שמכבידה את עולה על האזרחים. כנראה שהדור השני כבר יודע ככה או ככה איך לסבול את המערכת ולעבור את החודש. אבל אנשים חדשים לא יכולים לסבול את זה. הם לא יודעים איך לנהל את עצמם. הם לא מבינים, כלומר, הם לא יכולים, הם רוצים. אני רוצה שתבינו שאנשים שגרו בארץ ונאלצים לעבור חזרה לגלות, אתם יודעים איזה צער זה גורם לאותם אנשים מבחינה רוחנית, מבחינה שהם כבר מכירים את היופי של מדינת ישראל, יודעים כמה טעים האוכל, איזה רוחניות, איזה קדושה. אתם יודעים מה זה שאותם אנשים חוזרים לחול? אתם יכולים להבין איך אותם אנשים סבלו? אז אני חושב שעכשיו ערב הבחירות צריכים לחשוב על זה. מדוע אין מנהיגות במדינת ישראל שמוכנה להגיד די עם המערכת הכלכלית שפשוט גורמת לאנשים לעזוב את המדינה? די. אנשים לא יהודים שכמוני, אנחנו לא מבינים למה הממשלה לא יכולה לשנות את עמדתה, לא יכולה להטיב עם האנשים, לא יכולה להוריד את המיסים, להעלות את המשכורות, כלומר לגרום למדיניות שתעזור לאנשים. אני לא מבין, אבל אני יודע שאני מתפלל לקדוש ברוך הוא, השיבה שופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה. אני מתפלל לקדוש ברוך הוא שהוא ייתן לנו, ישלח לנו מנהיגים עם תבונה, עם דעה, עם השכל, וגם עם רגשים, עם רגשים יהודים, שיש להם רחמנות, שלא רק סוחטים ולוקחים ומכבידים, אלא מנסים להבין איך אנחנו יכולים לעזור לאנשים, לא רק להגיד להם, או תעלו לארץ, זה נחמד. הסוד זה לא רק לעלות לארץ, אלא להישאר בארץ. וזאת תפילתי לקדוש ברוך הוא, שבמדינת ישראל תפרח ותשמיח דור חדש של אנשים שיש להם מידות טובות, שירצו, מאותו דור יצא מנהיגות חדשה שמרחמת על עם ישראל ושרוצה בהצלחת עם ישראל, ושרוצה שאנשים יבואו לארץ ויוכלו לפנס את עצמם בארץ ישראל. אמן, כן יהי רצון.